אתם מאזינים לחדשות ברדיו קול ברמה. צהריים טובים מאולפני קול ברמה. השעה 2:34 והרי החדשות מפי גיא מסיקה. הבוקר נשמעו שלוש תקיעות שופר חזקות במיוחד, ולאחריהן תקיעה אחת ארוכה. כתבנו מוסרים כי ממשלות העולם הודיעו ששמעו את תקיעות השופר. הודעה יצאה מדובר הבית הלבן כי בעת התקיעה הראשונה נפלו פחד ואימה על נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, שנפל ממיטתו ונמצא כעת בהתאוששות בחדר טראומה. משאר ממשלות העולם נמסר כי לכולם נודע שהגיע מלך המשיח ליהודים. מטעם האום יצאה הודעה כי האום לא יתכנס יותר וכי הוא מכיר בירושלים כבירת ישראל. בסוף ההודעה נמסר כי האום מבקש סליחה מעם ישראל על שלא הכירו בו עד היום כעם הנבחר. כתבנו הצבאי מוסר כי באיראן כל ראשי משמרות המהפכה מחפשים יהודים שיצילו אותם, ובכי בעת התקיעות רצו לעבר הכור האטומי שבשירז ופוצצו אותו על עצמם. וכעת לענייני פנים. רבבות אזרחים מדווחים כי החל משעות הבוקר נפתחו קברים עתיקי יומין, ומתוכם יצאו המתים כשהם חיים לחלוטין, נראים כמראי הדור בו חיו ולשונם לא ברורה, כך שקשה לתקשר איתם. אחד המתים שקמו לתחייה סיפר כי הוא וחבריו מתו על קידוש השם, ולכן התעוררו ראשונים כדי לראות את בניין בית המקדש, וכשנשאל לאן פניהם מועדות, ענה שלירושלים. בהמשך הדברים נמסר על ידי כתבנו בירושלים כי מחזה מרהיב נצפה הבוקר בשמי ישראל, כשאש נראתה בשמיים ובתוכה בית המקדש כשהוא בנוי ומשוכלל. מנציגי ספר השיאים של גינס אשר בישראל נמסר כי מדובר בבית היפה ביותר בעולם כולו. וכתבנו לענייני תחבורה מוסר כי כביש 5 נחסם לחלוטין לתנועה בשל מקיצים רבים שהקיצו מן הקבר. אזור סגולה בפתח תקווה פקוק לגמרי מאותה סיבה. כתבנו ישראל כהן מוסר כי המתים קמו במומיהם, כל אחד בחסרונותיו. סיבת האירוע עדיין לא ידועה. בשיחה שערך כתבנו עם אחד המתים החיים, סיפר המת כי הקדוש ברוך הוא החיה אותו באמצעות טל תחייה שהפיל על עצם הלוז שלו שנמצאת בעורף, וכי אותו הטל היה עשוי מרוק של תלמידי חכמים שממיתים את עצמם באוהלה של תורה. כתבנו לענייני פנים מוסר כי תושבי בת ים עסוקים מהבוקר באיסוף אבנים טובות ומרגליות שיוצאים מתוך הים. מראות כאלו נראים בכל חופי הארץ, ואבנים טובות מצויות כאפר. ולענייני חוץ, חברות תעופה רבות שתכננו טיסות לארץ ישראל כדי להביא את שארית יהדות הגולה לארץ, הופתעו לגלות שאין צורך בטיסות שלהן, זאת לאחר שחברת ענני שמאיה זכתה במכרז והתחייבה להשתמש במקום מטוסים בעננים. נמסר כי העננים בטוחים לטיסה והטיסה בהם החלה היום. ממשרד התחבורה נמסר כי כל כבישי הארץ ייסגרו משעות הצהריים לרגל נחיתת ענני שמיה ולכבוד המתים שקמו מקברם, וכמו כן כדי לאפשר לכל עם ישראל לצאת בריקודים ובמחולות בכל אזורי הארץ. ולסיום, ידיעה מרעישה שהגיעה אלינו זה עתה מלשכת מלך המשיח. בניין הכנסת עם הקואליציה והאופוזיציה נסגר לפני שעה קלה על מנעול ובריח. הממשלה התפזרה ורבים מחברי הכנסת נסו על נפשם. חברי כנסת אחרים מבקשים מחברי הכנסת הדתיים שילמדו אותם תורה. מזג האוויר נוח עם עננות מוגברת בשל נחיתת ענני שמיה. עד כאן החדשות מבניין בית המקדש השלישי. המשך האזנה נעימה. חדשות קול ברמה, קול מה שחדש.